אני מכיר את האיש הזה מהיום שהוא נולד, מה שהוא עשה, זה לא לתאר, זה... מה אני מריח? כן, מה אתה יודע? בבקשה. אז יש לי כמה דברים להציע לך. אוקיי, בתנאי שאני באמצע עבודה. סיסקי. אני הסיסקי. 10 שקלים. 10 שקלים נוטבוק. Buy it! Buy it! Снимай сиськи. Сиськи, я уже сказал ему. А ты все равно сиськи, вот там сиськи сидят, не надо это. Где сиськи? Где сиськи? Покажи мне. Это не может оформить. Сними меня, да хочешь сиськи покажу? Давай, покажи сиськи, покажи сиськи. А, сиськи оранжа. Сиськи трупа. Поза. Поза, ой, она ужасная. Me doing German Scheiße. Scheiße! Scheißen! Scheißen! Ja! הוא קנה? יש לי גנג'ה, גנג'ה. 2, 3, גנג'ה, גנג'ה, אל תתווכח. יפה, 10 שקלים עשינו עסק? כן. מעולה. תביא לי רגע. בוא, אני אעזור לך. רגע אחי, יש תודה. יש תודה אמיתית, כן! כן! לא להתחתן! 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 הם פשוט ניגנים בי, הם פשוט ניגנים. כן, בטח! פרונטו למסר! אם אתה לא קונה, אני קונה לך משהו! בקריית חולצה! אתה לא להתחתן! זה קלאסיקה, זה... אין אחי, תשמע, יום אחר של חופש אחי. אין יותר. אין, זה יום אחר של חופש. last day. Last day of freedom. Right. רוצה שלוק אחי מה... יאללה, צריכים כבר לחיים. יאללה אחי. גל טוב, תמשיך. אני אבוא לך לחומוס פה יום אחד, תענה לי. מחליטם על כל אז מיני הם דברים. צילמו את זה לאשתך שתראה אותך עם צמות. היי, היי, היי. לא. כולנו. תראה אותו ככה. אוקיי. יש דברים שאשתו לא צריכה לדעת. שאני אתחתן, אז הם נתנו לי כל מיני דברים ואמרו עד שאתה לא תמכור כל הדברים, עד שאני לא אמכור כל הדברים, עד שאני לא מגיע לאיזשהו סכום מסוים, אז הם לא נותנים לי להתחתן. אנחנו לא יודעים. ככה, לא להתחתן. 10 שקלים. לא להתחתן! יש לי לא התחתן! שקל. לא התחתן! לא התחתן! בריח לבנדה, כן. לא... להתחתן! לעיתים. לא להתחתן! 10 שקלים. רגע, המטרה שלנו זה לקנות או לא? שלא כן. אני כן, אני רוצה שאנשים יקנו ואני אתחתן מחר. ואנשים, והם לא רוצים שאני אתחתן, ואז הם מפריעים לי. אוקיי, אז... יש לי עיתים 4 שקל קולט. עצים טובים בכל מיני צבעים גם. חשבתי שאתה לא רוצה שהוא יתחתן. טוב. אל תקני ממנו כלום! הכל... כלום! שום דבר! הכל תוצרת יש לי סין! דפדפן, יש לי דפדפן. יפה עם החתול, נוטבוק. אני אקנה את הדבר הכי קטן. הכי קטן. הכי קטן. אני אקח אותה, אל תקני כלום! ברייך לבנדה. קטן, זה לא יעזור לו. תודה. סיכיתם כל מיני דברים, ועד שאני לא אמכור את זה ולא אגיע לאיזשהו סכום מסוים, אז אני לא מתחתן. אז יש לי כמה דברים להציע לכם. בבקשה, תעזרו לי. הפרט הכי קטן, הכי זול,
נר ברך לבנדה, יפה. זה בעיה. זה בעיה. יש לי 24 שעות לעשות את זה, בבקשה, תעזרו לי. יש לנו 17 שעות, לא צריך להתחתן. 17 שעות. בבקשה, תעזרו לי. את לא רוצה שנתחתן? את רוצה לחתום בשבילך? אני רוצה להתחתן, אני לא רוצה שאני אתחתן. כמה שבן אדם עשה את זה. יש לי ילד. יש לי... אתם סטודנטיות? יש לי איתים. אתם נראים כמו סטודנטיות. אוקיי, גם אני סטודנט. מיכאל ספיר. מיכאל ספיר. יש לנו מבצע 1+1 בשווי של 2. כן. 1 ועוד 2 שווה 2. שני נרות, 2 שקל. רק 2 שקלים. הוא לא התחתן, זה מבינה, הוא לא התחתן. תקראו פה. אני יורד למטה לקרוא. היטלר בשבילי. אני מבקש שאין פה במצלמה, תגידו מזל טוב ליואב ליום המולדת 50. תוספת. זה הכל. יואב. אתה לא מכיר אותי, אני כבר מראש הבאתי את התוספת. רגע, מזל טוב ליואב? יואב, כן. אנחנו משחקים. 1, 2, 3. קח, אל תמכור. למי יום הולדת? בלי למכור. לא, תיקח משהו. לא. חייב. יואב. יואב, שמח ליואב. רגע, כולם לעמוד. לא, מה זה משנה? זה גיסי. שם למעלה. יואב!